בוקר טוב לך, דוקטור אמיר אלמר. בוקר טוב, אבי, מה שלומך? בסדר. מה אתה אומר? תקשיב, זה מלחיץ לאללה הבוקר הזה. למה? שאנחנו פתאום נחשפים לדבר כזה שחבר כנסת, שר בממשלה, מתנהל כמו בעולם התחתון. זה הרבה יותר ממטריד. זה נותן לך הרגשה שאתה הולך ברחוב, אתה צריך להסתכל לכל הצדדים. האם אני מסכן את עצמי עכשיו שאני מדבר איתך על זה, שאני הולך להגיד את הדברים שאני אומר? אני יכול לבשר לך שבדקתי בבוקר עם משפחת שי נשר ואיילה חסון, הכל בסדר שם. הילדים בסדר, הם בסדר, גם לדעתי אין הבטחה מתחת לבית. אתה מבין? כי אני הסתכלתי על יוסי קמיסה ועל שפת הגוף שלו. והאדם דובר אמת לאמיתה בכל נתון שהוא נתן ברעיון הזה. בכל דבר. כשאנחנו מדברים על אדם שדובר אמת, אז המלל שלו שוטף. הוא לא צריך לחשוב יותר מדי. כששואלים אותו שאלה, הוא מיד עונה. הוא לא מראה, חושב, שואל בשאלה למשל, שזה משהו שאחרון הפושעים תמיד עושה, ואתה עונה בשאלה, ואז אתה חושב על התשובה בינתיים. אין את כל הדברים האלו. לא מופעל עליו שום לחץ. הוא דובר אמת כשהוא אמר את זה. אף אחד לא מממן אותו, לא מימן אותו ולא יממן אותו. הוא דובר אמת. בזמן אמת, הוא באמת הגיש תלונה, הוא באמת קבע להיפגש עם משה מזרחי. תקשיב, את משה מזרחי אני מכיר כבר המון שנים עוד כשהוא היה בצבא. זה אחד האנשים הישרים ביותר שקיימים. לא, גם צריך לציין שהוא עשה כמה שטויות עם האזנות שלא היו בסמכותו. נכון. אבל בשורה התחתונה הוא באמת כאיש מקצוע, כשוטר, כקצין, הוא באמת היה איש מקצוע מסוג העילית. נכון. האמת לרגליו, הוא תמיד ניסה לחפש את ה... נכון שפה ושם הוא היה מקצר, אבל... האמת הייתה חשובה לו בהקשר הזה להגיע לחקר האמת. ואת משה מזרחי רק שמענו את הטון דיבור שלו, וגם בטון דיבור שלו, כשמישהו דובר אמת, אתה לא, דובר אמת לא צועק, לא מתלהם. נכון, ואיך הוא אמר גם שהיא שאלה אותו, היה לה, הוא אמר, ברור, לגמרי, זאת אומרת, הכל היה, הוא זכר כאילו זה היה לפני חצי דקה. נכון, בדיוק, ואת הפרטים אחד לאחד. והוא כבר היה בדרך, זאת אומרת שבזמן אמת הוא כן התלונן, זה היה בזמן אמת, הוא כבר היה בדרך אליו, ומי שעצר אותו היה ליברמן. עכשיו, פה היא לא שאלה אותו, יכול שהיא שאלה והורידה, מה היה שם? זאת אומרת, מה, אתה עוצר באמצע? זאת אומרת, ליברמן איים עליו באותו רגע ואמר לו, חסר לך? לא, היה שם, התערב שם גם עורך הדין עליו השלום, עורך הדין ויינטרוב. נכון. אז מה באמת היה שם? איזה איום הם איימו עליו? או מה היה שם שגרם... אתה יודע מה חסר לי בכל הסיפור הזה? לא, חסר לי שני דברים. אחד, הראשון, זה קודם כל התגובה של סנדו מזור. ואי אפשר להשיג אותה בינתיים. והדבר השני, חסר לי מאוד, וכאן זה לא קשור לשפת גוף, כבר מנהל איתך השיחק של אזרח מודאג במדינת ישראל, ואני מבין גם את טון הדיבור שלך, שאתה אזרח מודאג במדינת ישראל, בדיוק. זה מה קרה באמת בדיוק, שנייה לשנייה, מרגע שהוא טלפן למזרחי, אמר לו, אני בא אליך, ומזרחי אמר לו, אהלן וסהלן, בוא, אני מחכה לך, וכאן בקטע הזה שהוא לא הגיע. מה בדיוק קרה כאן? זה הדבר היחידי שחסר לי, אבל אני נכון. מאזין הדוק של שרון גל, ואני אאזין לאיילה חסון בריאיון איתה ואיתו, גם עם, איך קוראים לו? עם יוסי חמיסה. עוד מעט אצל... חסר לי עוד משהו. כן. ליברמן טוען שהכל שקר. אבל איך הוא טוען את זה? רק בכתב. הוא לא עמד מול מצלמה. הוא גם לא יעמוד. אני רוצה לראות את שפת הגוף שלו. למה? הרי בכל מקרה אחר, ליברמן היה רץ לאולפנים ומתראיין בוקר, ערב, צהריים, בכל האולפנים, ומכחיש. למה זה לא קורה עכשיו? אני רוצה לראות את שפת הגוף שלו כשהוא מכחיש שלא נתתי 100,000 דולר, כי כשיוסי אומר שהוא נתן לו, שהוא הציע לו, זה מאוד מדויק.
הוא לא מתלהם, הוא לא מגרד בפנים, הוא יושב זקוף, אין לו שום סממן אפילו אחד של שקר, או לפעמים שקר נראה כמו לחץ. אז יש לו טיפ טיפה, בהתחלה ראית טיפ טיפה, וזה די הגיוני שזה מלחיץ, שלא ראו את זה, אני פשוט כבר יודע שהוא נענע ברגליים, ואז אתה רואה את זה הרבה פעמים שמישהו מנענע ברגליים, אתה רואה את זה על הכתפיים. היה לו את זה בהתחלה, קצת לפני הרעיון, וכשהוא כבר נכנס לדבר, זהו, זה נעלם. כי הוא בטוח בדברים שהוא אומר. שמע, אתה נגעת, אתה נגעת בנקודה מאוד מאוד חשובה. ליברמן כותב, ליברמן לא מתראיין, וכאילו הוא לא מגיע לאולפן, הרי ליברמן לדעתי הוא בכלל לא זקוק כשמישהו מהחדשות 12 או 13 יתקשר אליו, הוא פשוט מגיע לאולפנים, מקבל את שירותי התקשורת שלו ממי שנמצא בדיוק באותה תוכנית. תקשיב, לדעתי אני מקווה שאני אתבדה, וכבר היום הוא יופיע בכל הערוצים וישיב לשאלות עיתונאיות, ואם זה בחדשות 13, אז שאיילה חסון תהיה שם יחד עם כל העיתונאים במרכאות. אבל תרשה לי, הרי ליברמן מתראיין הכי הרבה כאן. אולי רק גדעון סער יותר ממנו. נכון. מה אומר לך, מה אומרת לך שפת הגוף של ליברמן במקרים שהוא מתראיין וטיפה לחוץ או פחות לחוץ? רואים עליו, יש לו המון פעמים כשהוא לחוץ, רואים את זה הרבה פעמים שהוא מתראיין למשל, כשהוא נמצא בשבת תרבות ואז רואים את כל הגוף שלו, ואז אתה רואה את כפות הרגליים שלו כל הזמן בישיבה מאוד מוזרה, ואתה רואה גם את ההישענות שלו, אתה רואה שהם לא... מה, לא כמו ש... ילד על הבימבה כזה שמנענע? בדיוק, נהדר הדימוי הזה, זה בדיוק זה. משהו מאוד מוזר שאתה לא מצליח להבין איך אדם בוגר יושב בצורה כזאת, מקפל את כפות הרגליים שלו, ונשען בצורה מסוימת לאחד הצדדים. זה יש בו בפנים, הוא עוגר המון לחץ בשפת גוף, המון לחץ, המון שנאה, ואתה כל הזמן מרגיש אצלו, גם בטון דיבור, רגשות נקם. הוא הרבה פעמים מזלזל, שים לב, הוא נע תמיד בלבטל, אלה לא חשובים, מאוד יוהרה, מאוד מזלזל, איך הוא אמר אז על הדתיים, שצריך להעביר אותם. לא, גיל, יש לך את המריצה של ליברמן במקרה, אתה יכול להתארגן? כן? נכון. לא, אני רוצה להשמיע לך את זה, ותגיד לי משהו ככה, עזוב שפת גוף, שפת הכל, הנה. בדיוק, אתם דיבור. האודיו, הנה בבקשה. את החרדים יחד עם ביבי על מריצה אחד ולמזבלה הקרובה. על מריצה את החרדים יחד עם ביבי למזבלה הקרובה. מטורף. אתה מבין? זה אדם שאין לו מסננת בין הראש לפה. הוא לא חושב, ואיזה טון דיבור יהיר, ואיזה קיצוניות. לכן זה לא פרפץ' שאתה אומר, בן אדם כזה, די הגיוני בהתנהגות שלו, בדפוס שלו, שיגיד, וואלה, אני רוצה להוריד, כמו בעולם התחתון, במקום עכשיו מריצה לזרוק, אני רוצה להוריד את הבן אדם הזה, כך 100,000 דולר אם אתה יכול לעשות את זה. כי יוסי קמיסה כן היה מחסל. תראה, כשהיא שאלה אותו... לא, הוא קיבל את אותות ומופתים על הפעילות שלו כלוחם בימם. זהו, הוא היה מחסל של הרגיל. כן, הוא היה לוחם מפואר ומעולל בימם, והוא מדבר שאני מחסל את הרעים, הוא רצה להגיד מחבלים, פלסטינים, אבל הוא אמר, בסדר, זה גם מתאים לנו, הוא אמר את הרעים, אני לא מחסל טובים. עכשיו, תראה שהוא אמר את זה, מה שהיה לי חשוב, הוא אמר את זה, ואתה לא ראית שינוי בשפת גוף שלו. זאת אומרת, אתה לא ראית שהוא הרגיש, נגיד, לא נעים עם זה, להפך, הוא גאה בזה. ואז, ושפת הגוף שלו לא השתנתה. ואז אני רוצה לראות, אתה מבין, את השפת גוף בהקשר של ה-100,000 דולר. וברגע שאני רואה שזה אותו דבר, אז זה אותו מנעד רגשי. וברגע שזה אותו מנעד רגשי, זה אדם דובר אמת. דוקטור אמיר אלמר, אני מאוד מודה לך. וואו. תראה על מה אנחנו מדברים, היית מאמין? לפתוח ככה את השבוע. כן, תודה, דוקטור אלמר. תודה, אבי. כל טוב. לא אנחנו.